שלום. סדרת הסרטונים הזו נעשית בעקבות שאלות רבות של הורים לגבי הדרך לתקשר בהודעות עם ילדים המתמודדים עם ניכור. אנחנו בעידן שבו הרבה מאוד מהתקשורת נעשית באמצעות הודעות. במצבים של הפרעות ונתק קשר, לעתים זו דרך התקשורת היחידה. אז למי שלא מכיר אותי, שמי ענבל שני גרינברג, אני מקימי העמותה למניעת ניכור הורי בישראל. אני חוקרת, יועצת ומטפלת במשפחות המתמודדות עם ניכור. ואני אימא מנוכרת בעברי. לפני שאתחיל, חשוב לי להדגיש שהיות וניכור מתקיים על ספקטרום רחב, ישנם ניואנסים שקשורים למצב הקשר הספציפי שלכם עם הילד, לאישיות שלכם, לאישיות של הילד שלכם. לכן אנא התייחסו לטיפים שלי בסדרה כהמלצה בלבד. בדקו בעצמכם מה מתאים לכם לאמץ, מה עובד לכם באופן אישי, מה עובד לכם עם הילד שלכם. הטיפים הללו הם לא תורה מסיני, הם מבוססים על הניסיון הפרטי שלי והעבודה עם משפחות מתמודדות. אך מה שהכי חשוב ויגביר משמעותית את האפקטיביות עבורכם, הוא השימוש שלכם בהם, באופן מחובר ואמין. וזה מוביל אותי לטיפ הראשון. כשאתם בוחרים להתכתב עם הילד שלכם, בין אם זה ביוזמתכם ובין אם זה במענה להודעה שהוא או היא כתבו, היו אתם ביום הכי טוב שלכם. ולמה אני אומרת אתם? אחד המאפיינים הפסיכולוגיים הטרגיים ביותר בניכור הוא אובדן האותנטיות. ניכור הורי בראש ובראשונה מנתק את הילד שלנו מהעצמי האמיתי שלו. רק אז מנתק אותו מאיתנו, המשפחה שלו. כדי לעמוד בציפיות, בדרישות ובמבחנים שמציב הורה אחד כתנאי סמוי או גלוי לקשר איתו. הילד מתנתק מעצמו ומתחיל להתאים את עצמו למה שנדרש ממנו. הילד מתחיל לרצות. בהדרגה לא ברור כבר מהם רצונותיו האמיתיים, ובהמשך ילדים מנוכרים כלל לא יודעים מי הם, מה הם מרגישים, מה הם אוהבים, או מה הם חושבים באמת. הדינמיקה ההרסנית והטרגית הזאת גולשת גם אלינו ההורה המנוכר, אשר בהדרגה מאבד את האמון בעצמו, ביכולת להיות הורה טוב וראוי, בהבנה של הילד שלו, ביכולת לפעול לשיפור המצב. ואז הנטייה תהיה להתכתבויות מנומסות מאוד, זהירות מאוד, מנוסחות מאוד, או אפילו טכניות. אנחנו פשוט מתחילים לפחד לעלות על מוקשים, כמו הילד שלנו, ואז אנחנו מנסים לרצות או להימנע, מצטמצמים מלהביא את עצמנו, מלהפגין את עצמנו, מלנהוג בנורמליות שבה נהגנו קודם, כי הרי הנורמליות הזאת היא שנדחתה. ולמה חשוב שנתגבר על הפחד ונבטא את עצמנו כפי שאנחנו למרות הנסיבות המורכבות? אז אחד, לילדים שלנו יש חיישנים מצוינים לזיופים. וכל החיישנים האלה כתוצאה מהניכור מופנים אלינו. כמו שהם יכולים להיות עיוורים או סלחניים להתנהגויות מניפולטיביות או מניעות לפעולה של ההורה המועדף, ככה הם קוראים אתכם, ההורה הדחוי כמו רנטגן, ומכוונים לזיהוי כל הכשלים והפגמים. גם כשאין כאלה. אל תנסו להיות מי שאינכם, היו אתם, אבל הגרסה הכי טובה שלכם. ועל זה אני ארחיב בהמשך. 2. כדי לחשוף את הקשר הטוב שהיה לכם עם הילדים שלכם, חשוב שהם יחזרו לחוות אתכם לפני הדינמיקה ההרסנית של הניכור, לפני הטראומה הגדולה הזאת שחוויתם כולכם. הם שבויים כתוצאה מהטראומה המתמשכת, אך לכם יש את האפשרות לעשות שינוי. אפשרו לעצמכם לחזור לעצמכם ככל שניתן, כדי שהחוויה של הילדים שלכם אתכם תהיה של חוויה של ההורה שהם עזבו מאחור, ולא של ההורה הפצוע כתוצאה מהטראומה. ועוד יותר מזה, דווקא בגלל שהילד שלכם נמצא במקום כל כך מרוחק בעצמו, היו אתם מודל לחוויה אנושית נוכחת. אל תיפלו ללקוניות של הודעות, שבת שלום, בוקר טוב, רק כדי לייצר תקשורת. ייצרו תקשורת משמעותית, שיש לה גוונים, שיש בה את הרגש שלכם, את החותם שלכם, את הסגנון האישי שהוא רק שלכם. תקשורת שיש בה מוזיקה, ולא רק מילים. כמו שימוש בשפה היומיומית המדוברת שלכם, כמו שימוש בכינויי החיבה, שיתוף בפרטים וחוויות יום-יום, ובוודאי חוויות משמעותיות. שימוש בתמונות, ואני אאתגר אתכם אפילו הומור. טיפ קטן כיצד לעשות את זה. תגללו אחורה בהתכתבויות וואטסאפ עם הילדים, תראו איך הדברים התנהלו לפני שהתקלקל. תסתכלו איך אתם כותבים לבני משפחה אחרים ומשמעותיים. עצמו את העיניים ודמיינו
שהסיוט הזה נגמר. הוא מאחוריכם לגמרי. עכשיו איך תתכתבו? ועל הזרה שחשוב לי לקחת שתיקחו בחשבון לגבי אותנטיות. אותנטיות היא דבר מאוד משמעותי בתקשורת, בעיקר עם ילד מנוכר. אך אם האותנטיות שלכם ברגע הזה אינה מקרבת קשר עם הילדים, אז רצוי להימנע. לא אותנטיות בכל מחיר. מה זה אומר? אם אני כרגע זועמת, נעלבת, מרוחקת או שבורה, לא מצליחה לבסט את הרגשות הקשים שלי, כדאי שאעבד אותם רגע עם עצמי, או עם מישהו משמעותי אחר קודם, ולא בתקשורת עם הילד שלי, בוודאי לא אם אני רוצה לקרב אותו. זה לא אומר שאני לא יכולה להתבטא כשאני כואבת או כועסת, ואני צריכה לייצר איזה מצג שווא של שמחה, אלא שאני צריכה להיות במקום רגשי, שבו אני מקבלת את ההחלטות על מה שאני כותבת, ולא הכאב שלי או הכעס או העלבון. חלק משמעותי מהנפרדות שלנו מהילדים שלנו, הוא שכשאנחנו מוצפים רגשות, נעצור ונטפל בעצמנו קודם, ולא נענה מיד, גם כשמגיעה הודעה מהילד, ולא ניזום כשאנחנו מאוד מאוד מוצפים. אני יודעת שדווקא ברגעים בהם אנחנו הכי מרגישים, אנחנו רוצים להגיב ולפרוק. לא עם הילד שלנו, עם מישהו אחר, מישהו שבאמת יכול לעזור ולאבד איתי את הרגשות, חבר, בן משפחה, מטפל, מטפלת, ספורט, טבע, מדיטציה, כל מה שעוזר לכם. לחזור לעצמי הגבוה שלכם, להורה שאתם, למבוגר האחראי בתוככם. במקום הזה חשוב שאנחנו ניקח את האחריות ולא נביא את עצמנו באותנטיות בכל מחיר. תגובה אותנטית של רגשות לא מבוסתים עשויה לפגוע בילד שלנו ובקשר שלנו איתו, ואפילו להחריף את הניכור. אני אסיים בדימוי הכי טוב שמצאתי לטיפ הזה שלי, והוא גלי הים. כשאנחנו בים סוער, לא לכתוב. אלא אם כן אנחנו גולשי גלים מיומנים מאוד. בים סוער אנחנו לא רואים אותנו וגם לא אף אחד אחר סביבנו. אנחנו עסוקים בלשרוד. לשרוד את הסערה ולא לטבוע. אז כשהמים הופכים קצת יותר שקטים ואנחנו יכולים להרים את הראש ולנשום ולראות את עצמנו וגם להסתכל מסביב וליהנות מהשמש, מהשכפים המצייצים, מהחוף מולנו, מאנשים שמתרחצים סביבנו, אז לכתוב. אני בטוחה שעולות לכם עוד המון שאלות, זה רק הסרטון הראשון ויבואו עוד טיפים רבים אחריו. אבל בינתיים אתם מוזמנים לכתוב לי. אני אשתדל לענות באופן אישי, או שאני אתייחס לשאלה באחד הסרטונים הבאים. להתראות בינתיים.